תורת אם תרצו, תודה רבה רבה לכם, אין דבר יותר משמח, אוהבים אתכם המון. רבה לתנועת אם תרצו על המילים האלה שמחממים אותנו בחורף הזה. אלופים, ממש תודה. תודה רבה לתורמים של המעיל. תודה רבה. הנה, כולנו קיבלנו. תודה רבה לתנועת אם תרצו, אלופים. בזכותכם, מחלקת הכפר סוסיא, תעשה את העבודה שלה בצורה הכי טובה שאפשר. תודה רבה לתנועת אם תרצו, תודה למעילים. תודה רבה לעמותת אם תרצו. תודה רבה לאבי ועמוס מעמותת אם תרצו. אמנם בחוץ קר, אבל בלב שלנו חם בזכות המעילים והציוד שתרמתם לנו, אבי ועמוס היקרים ותנועת אם תרצו. תודה רבה לאם תרצו, חטיבה 52, חטיבה 401 על המעילים. תודה רבה לאם תרצו, חטיבה 401 על המעילים ועל כל הציוד. חברים יקרים, אם תרצו, תודה רבה רבה על התרומה. תודה רבה. עמדת אם תרצו, תודה רבה רבה רבה! תודה רבה! תנועת אם תרצו, תודה רבה לכם. תודה רבה לחטיבת יהודה. תודה רבה לתנועת אם תרצו. תודה רבה לתנועת אם תרצו. על המעיל המדהים הזה יעזור לנו בחורף. אני רוצה להגיד תודה רבה בשם כל הבנות של עמוד 46, אם תרצו. וגם שמתם לנו את הלב, עושים לנו טוב על הנשמה, תודה רבה.